קפה בבקשה? תודה. איזה חלום. לקוחות כל הבנקים פותחים חשבון במזרחי טפחות ונהנים ממבצע חלום. כרטיס טיסה של אל על לכל יעד באירופה מתנה. לפרטים חייגו כוכבית 8860. מתנה מהבנק? משתי. מהבנק קיבלתי כרטיס טיסה. חייגו עכשיו כוכבית 8860. ללקוחות חדשים מעבירי מזכורת של 7,000 שקלים ומעלה מחזיקי כרטיס אשראי.